יאללה חברים, היום אני משחק עם חבר שלי רילוד, והיום אנחנו עושים את האתגר רק שוטגן. אוקיי, אז בואו נתחיל. אוקיי חברים, חזרנו. אנחנו נרד בטילטלד, כמו שחבר שלי אמר. הוא אמר שיש שם הרבה שוטגנים. אז באמצע, T-Wars, 2 Wars, כן, טילטלד 2 Wars. מה? יאללה, לאמצע. זה המפה הזאתי. זה לא המפה הזאתי עם המגדל הזה, אבל למעלה יש כזה חיים. אז בסדר, זה מפה טובה. כי המפה עם החיים האלו, שתהיה בריאה. כן אחי, אין כאן... נכון. זה מותר. רינה, מה אכפת לך? זה באטל רויאל, אבל גם מצאתי כאן, זה לא באטל רויאל, רילוד. יש לי. כן, וגם חיים. וגם אני. ועכשיו האנשים מגיעים אליי, אני מתכונן כאן כדי להרוג. אני כאן בבניין. יאללה. יש... אחי, בן אדם למטה. לא משנה. יש כאן נראה לי... אני... וואי אחי, בוא לבחוץ. אין לי בניות אבל יאללה. לא, האמת שיש לי בניות. גם בוא איתי. וואי, זה חרם. וואי, נגרית, אחי. היא מלא, אחי, מטורפת. זה נגרית. מחכה. וואי, איזה בוט, אחי. אחי, שמע, אני לא זזתי. אבל הוא כן הוריד לי. שיט, אחי, נעם. אחי, נעם, עושה רילוד מהר. אחי, נעם, תבנה. אחי, אני מלך שתבנה. בבקשה, אל תמות לי, נעם. אתה אחי... ביי בוי. לא. בשנייה האחרונה, נועם? אחי, מה? יאללה, אז בואו נתחיל. עוד משחק אחד. עוד משחק... עוד משחק אחד. עוברים לבטל רויאל. כן אחי. אחי, שמע. רגע, אחי, שמע. אחי, הנגרית הזאתי, הוא אחי, שמע, היא מטורפת, נכון? אחי, מה זה? כן אחי, היא מטורפת. כן אחי. כן אחי. צדק אחי, אבל שוטגן זה כאילו מקרוב אתה פורט אחי. המכון לראש אתה נותן להם, זהו, הם מתים. לראש ומתים, אתה יודע. כאילו זה מוריד 190 ומשהו, 190 כזה. צודק. אחי תשמע, באמצע זה מקום לא כזה טוב. אני אסמן לך. נרד. כאן. לא, כאילו, יותר נכון, כאן. אחי ונועם, גם זון זה מוריד קצת, אז למה אתה מפחד מהזון? אחי, גם אחותי ואח שלי מפחדים מהזון. כאילו, מחוץ לזון. אסתר? שנייה נבדוק. אחי, בינתיים זה לא מוריד כלום. אוקיי. כן, 5 אחי זה הרבה. אני מסכים איתך שזה הרבה. אוקיי. יאללה.
רד. אתה מה? אתה סימון, בסדר. באמת, הוא נתקע? לקחת. אחי, שוטגן מטורף, כאילו זה לא מטורף, זה נראה לי השוטגן הכי גרוע במשחק. אחי מוריד 83. טוב. לא, את זה לא יכול, את זה לא יכול. לי, באמת, רגע, שנייה. לי 73. אחי, זה ב-HP 1. מה זה 6? מה זה? לא הבנתי. לא, זה אסור, אחי, זה אסור. זה לא שוטגן, אחי. רק שוטגן. אוקיי. יש כאן טבע, נראה לי זה כאן שוטגן, טעיתי. לא רגע, טעיתי. רגע, חכה, יאללה, בוא. רגע, חכה. אחי, אבל הזון מוריד 1. לא, אחי, זה אסור, זה... זה מותר, זה כמו שוקויב. כן, אחי. ומותר גם חיים, כן, אני אמרתי לך את זה גם במשחק הקודם. חינם, אחרי זה... כן, מה? זה בת אפיק, אחי. קח אותה. בסדר. טוב. כן, אתה צודק. לא, סליחה, אבל אין לי. אחי. אחי, דיבת אפיק. מה? למה אתה מוזר היום? כן, אבל אסור. אוקיי, רגע, סקל, בוא. מחכה, יש כאן רמפה. לא, רגע, חכה. כן, נכון. כן, אני יודע. שנייה, אני שם עכשיו לזה. מה? נכון, אני הולך. לא רבי איפה. הנה, אחי, מצאתי אותם. כן, אני יודע מאחורינו, אבל מה אכפת לי מהם? אחי, שיש אנשים, אחי, ולא הרגנו אף אחד. אתה מאמין? 16 אנשים. איך מתים רצח? 0 הריגות, אחי, ו6 אנשים. מה זה? מה זה גוק? אחי, אבל מה אכפת לך? בוא נעשה 0 הריגות, חכה. בוא נעשה 0 הריגות, נועם לא. נועם בוא חזרה. נועם בוא חזרה. בוא נעשה 0 הריגות. כאילו, בוא ננסה. כן, הנה. בוא. אבל רחוק אחי, בוא נעשה... בוא ננסה 0 הריגות. 0 הריגות ננסה לעשות. כמו סייקניק. בסדר. אז אחי, אז אני פורץ אותם. מה אכפת לי מדרופים, אחי? יש כבן אדם מים, שתלבט עליי. זה אתה. הנה, איך את בשיח? הרג טוב, הרגת.
אחי, תעשה רילו, זה לא שווה לך את זה. סמק עם... אחי, הלך, בורחים מכאן, רוץ. אני במקום אחר. אני פשוט... אחי, פשוט תברח מכאן. ברחתי. ניסיתי. לא, אחי, עכשיו כן, באטל רויאל. אחי. כן, אחי, משחק אחד אחרון, ונגמר. כן. פרקור? כן, שנעשה את זה, כאילו, אני אעשה לזה סרטון, מחר, אוקיי, בסדר? וואי, אחי, תשמע, בבטל רויאל? מה? אוקיי, רגע, תשמעו, אחי, נועם, בבטל רויאל, אחי, אנחנו שומרים אותם, אגיד לך למה? יש שם שוטגנים אלוהים, מטורפים כאילו, הכי טובים בעולם. אחי, אנחנו יודעים בסטריפ, לא כאילו לא זוכר מה זה סטרייפ, משהו כזה. כן, סטרייפ. מה קשור סליפי? לא, אחי, לא. אחי, שמע, איפה שניצאתי את זה, וואו, אחי, המקום שם עם הרבה שוטגני, באמת. לא. איפה אתה רואה את זה? סטרייפ, אבל בסדר. סטרייפ. באמת, עם מאי? סטריפ, אז לא משנה. כן, אחי, זה מטורף, נכון? בבטוח זה מטורף. מה אכפת לך מפיסטול, אחי? אנחנו לוקחים את זה מקום ראשון. מה אכפת לך, אחי? אני גם, אחי, גם אני ראיתי פיסטול, פיסטול ברילוד, אחי. אתה יודע מה אני עשיתי? לא לקחתי את זה. לא, אחי, ברילוד. לא, הם לא גרועים, אחי. אוי שיט, נועם, מה עושים? בורחים, אחי. אחי. יש כאן איזה 100 אנשים, מה, אתה לא רואה אותם? אוקיי, אז גם לי יש שוטגן עכשיו. אחי, השוטגן האהוב עליי. ילד חוצפנות. יש כאן עוד ילד בפנים, 3 אנשים. מת, 2 אנשים מתו. איפה אתה בחורצ'יק? איזה כלב, אחי. הרגתי. הנה בן אדם. הרגתי. נועם, אחי, כנס. יש לך אחרי לסי בוקס. יאללה. אין לי חיים אבל. אוקיי. יש כאן כסף אבל. כן, אחי, כנס מהר לבית.